Time goes by so slowly. Time goes by so slowly. Time goes by so slowly. Forever young, I wanna be forever young. שלום. A soldier fights because he loves what's behind him. מועדון השייטים תל אביב הוא פלא. הוא מתקיים במשך 75 שנה על ידי מתנדבים בלבד. תראו איזה יופי! שביקה, ישראל, משה כהן, אורי לבון, סלר, השופט, המארגן, היודע, המרגיע, המחריץ, הכל. איטליה, תודה רבה לך. אני מציע שנחזור.